הנה הם גרים פה. 5 מטר מפה, מהבית שלנו. 5 מטר ביציאה מהכניסה. קומה שנייה. כך כל יום הוא מביט מחלון ביתו, הישר אל הבית של מי שהפך את חייו ואת חיי בנו לסיוט מתמשך. זה הרבה יותר גרוע מכלא. הרבה יותר גרוע. בכלא עוד אפשר לצאת, להסתובב בחוץ. פרייל שהיא מגיע הביתה, הוא לא יוצא מהבית. לפני כ3 שנים סיפר הבן הצעיר של מם בפעם הראשונה להוריו על ההתעללות המינית שהוא עובר כבר שנים ארוכות מידי הבן של השכנה. מאז הבית הבטוח הפך לחלה של המשפחה. הילד מגיע לאשתי ואומר לה, אמא, אני מבקש, אל תכעסי עליי. אני רוצה לספר לך משהו. כשמגיע אותו בחור אלינו הביתה ויש לו את המפתח, וכשאני יושן, אז הוא בא ונוגע בי. הוא עושה לי כל מיני דברים שלא נעימים לי. באותו רגע, כל העולם שלנו מתהפך. התוקף הורשע בביצוע מעשי סדום ובמעשים מגונים, אך כיוון שהיה קטין בזמן ביצוע העבירה, הוא נכנס למסגרת שיקומית, ובעוד כמה חודשים יסיים את עונשו ויחזור הביתה. זה לא יום ולא לילה. אשתי לוקחת את הילד לבית ספר, היא יוצאת מהעבודה ומחזירה אותו מהבית ספר. הוא לא מסתובב בחוץ. הוא רואה את האחיות ואת האחים של אותו בחור. ופשוט הוא חוזר עם הרבה הרבה רעדה הביתה. הוא לא יודע את נפשו. משפחתו של התוקף מתגוררת בדירת דיור ציבורי של עמידר. מאז דיבר לראשונה בתוכנית סדר יום ברשת ב' לפני כ2 שנים. הוא מנהל מאבק עקשני להעביר אותה משם. היום הוא אומר, אם לא תעבירו אותם, בבקשה, תנו לנו דיור חלופי. אותו פוגע היה אצלנו בבית ופגע בו בכל פינה בבית. אין שום חוק שמגן על הנפגע, כלום. בונו של עולם, תעבירו או אותו או אותנו מהבית. בישראל יש חוק שמגן על נפגעי עבירה ומאפשר הוצאת צו הרחקה, אבל החוק הזה לא תקף למקרה של מם, כיוון שהוא נוגע רק לנאשמים שביצעו עבירה כשהיו בגירים. לא יכול להיות שמישהו שנפגע בעבירת מין, נפגע כל כך קשה, מרגיש איזשהו חוסר אמון מול המערכת, ייפגע שוב. ובמובן הזה צריך לחשוב על פתרונות יצירתיים, להעלות את המשפחה לוועדת חריגים, מה שביקשנו אגב, ולראות איך אפשר לתת להם את המענה המיטבי, כדי שאותו קטין לא יפגוש בפוגע שלו ברחוב. בעקבות המקרה החריג של מם, שתי הצעות חוק שונות של חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון וחברת הכנסת מיכל רוזין יוגשו בקרוב להצבעה בכנסת. צריך שמשרד השיכון יראה במקרה הזה כחריג, צריך שלפנים משורת הדין הוא יאפשר לאותה משפחה את העזרה, את הסיוע הכלכלי כדי לעבור דירה, ואנחנו צריכים לפתור את זה בחוק על מנת שאותם פוגעים לא יעברו לגור בסמיכות לנפגעים ובעצם יהפכו אותם לכלואים. אבל גם אם יעבור החוק הוא לא יחול בדיעבד על המקרה הזה, כדי שהקשה מכל לא יקרה, מה שמבקשת המשפחה הזאת ממשרד השיכון והמידר, זה לנהוג ברגישות ואולי גם קצת בגמישות. אומר בצורה מפורשת, אבא שיהיה לך ברור, הילד הזה יצא הביתה, אני הורג אותו ואני הורג את עצמי. אני לא אתן לו לחיות. תגובת משרד השיכון, המקרה הובא לידיעתו של מנכ״ל משרד הבינוי והשיכון, והוא הורה לבחון אם וכיצד אפשר לסייע בפתרון הבעיה, אף שהמשפחה הפונה אינה דיירת הדיור הציבורי.